לכם צופים וקראטקה יקר. אתם עומדים לצפות בדיסק של קאטה ובונקאי. קאטה זוהי סדרה של תרגילי קראטה נגד יריב מדומה או יותר שבאים לידי ביטוי בבונקאי. עוד בקאטה ישנן טכניקות שכוללות עמידות ותנועות גוף שמשפרות ומחזקות את היציבות שלנו, את הקואורדינציה שלנו, את הכוח שלנו, את הריכוז, את המהירות והחדות בתנועה, את מערכת הנשימה ועוד. ומכאן ניתן להבין שהקאטה והבונקאי הם בעצם דרך חיים להגנה עצמית ולבריאות הגוף. בעבר תורת הקראטה הייתה עוברת מהמאמן לתלמיד על ידי לימוד הקאטות והבונקאי שלהם. לכן הייתי מאוד ממליץ ללמוד היטב את כל ה-26 קאטות, וכמובן לדעת גם את אפשרויות הבונקאי שלהם, בכדי שהשוטוקן קראטה ימשיך להתקיים בשלמותו. תודה רבה לכם על שבחרתם לצפות ביובל אברג'יל קאטה ובונקאי, וכעת אני מזמין אתכם לדוזו.